אבל רק אחד היה נקרא איש מצליח. מי זה היה? יוסף הצדיק. למה הוא נקרא איש מצליח? אני אספר לכם. אבל לפני זה אני אקדים איזה סיפור אישי קטן שהיה לי. לפני 3 שנים בערך, באחד מהמוסכים בראשון לציון, הגעתי לטפל באוטו. ובעל המוסך, הוא מכיר אותי, הוא מכיר את המשפחה שלי, יודעים שאנחנו באים מהתחום. אמר לי, עד שיחליפו לך את המנורה, בוא שתה איתי כוס קפה. אמרתי לו, רבנו, תקשיב, יש לי שיעור. אמר לי, לא רבנו, לא בטיח, אתה רבנו, בוא שב איתי כוס קפה, 5 דקות. אמרתי לו, אני לא יכול. 5 דקות, בבקשה. אמרתי לו, אתה יודע מה? בסדר. ישבתי איתו, 5 דקות שתינו כוס קפה. ואז הוא מתחיל להראות לי את כל התעודות שלו על הקיר. אמר לי, תראה, פה זכיתי בזה, ופה זכיתי במקום ראשון בסיילנט, ופה זכיתי, ופה יש לי, ופה בוא תראה, ובוא. ספרנו על הקיר, להבדיל כמו מפה, ככה היה לו את התעודות על הקיר. 25 תעודות. משהו, יש לו תואר בזה, תואר בזה. ואז אמרתי לו, פלוני, אני יכול לשאול אותך שאלה? הוא אמר לי, מה? אני יכול לשאול אותך משהו אישי קצת? אמר לי, כן. אמרתי לו, תגיד לי, יש לי שאלה. איפה הילדים שלך? אז הוא השתתק, הוא לא ענה לי. אמרתי לו, שאלתי משהו לא בסדר, הכל בסדר? הוא אומר לי, לא, הכל טוב. אז תענה לי, איפה הילדים שלך? ואז הוא כזה היסס, אמרתי לו, כמה ילדים יש לך? הוא אמר לי, 3 ילדים. 2 בנים ובת. אמרתי לו, או, אשריך, יפה, נו. איפה הם? אמר לי, תראה, הבן שלי הגדול, זה, לצערי אני אומר את זה, זה אחד מראשי הפשע הכי גדולים בארץ. אמרתי לו, והבן השני? אמר לי, תראה, רבנו, לצערי, הוא הולך בעקבותיו. טוב, והבת, יהיה נחת רוח ממנה? אמר לי, תראה, עכשיו היא לא בארץ, שלחתי אותה ללימודי תעודה במדינה שנקראת מסצ'וסטס. זה בארצות הברית שם. אמרתי לו, אני יודע איפה זה. מה היא לומדת? אמר לי, תראה, תואר כמו שלי, BA. אמרתי לו, יפה, נו, שתבח שמולד. היא הודיעה לי ולאימא שלה שחודש הבא היא מתחתנת, הזמינה אותנו לחתונה. אמרתי לה, שיהיה בשעה טובה, יפה. אמר לי, רבנו, היא מתחתנת עם גוי. אמרתי לו, פלוני, בוא אני אשאל אותך שאלה. מה שווה כל התעודות האלה פה על הקיר? והזרע שלך הולך לדיראון עולם. אתם יודעים למה האדם הראשון הוא לא יכול להיות איש מצליח? כי הוא מביא 2 ילדים לעולם, שאחד רוצח את השני. נוח, הוא צדיק, הוא הכל, הוא תמים. אבל הוא לא איש מצליח. למה? כי הוא מביא 3 ילדים לעולם, ואחד מהם פוגע בו. גמרא אומרת, התורה אומרת, מסרס אותו. אחריו מגיע אברהם אבינו, שמביא 2 בנים לעולם, את יצחק ואת ישמעאל. ומה ישמעאל רוצה לעשות ליצחק? לרצוח אותו. רש"י אומר, לתקוע בו חצים, כדי לקחת את הירושה של אברהם. אומרת התורה, אחרי יצחק מגיע יעקב. יעקב מביא כמה שבטים? כמה? 10 שבטים. ומה הם עושים לאח שלהם? זורקים אותו לבור. אומרת התורה, אחריו מגיע משה רבנו. משה רבנו אומר, מי ממשיך אותי? ריבונו של עולם, אבא שבשמיים. נכון שהילדים שלי ממשיכים אותי? אמר לו, לא. יהושע ממשיך אותך. יהושע? מה? יהושע, למה לא הילדים שלי? אמר לו, אני רואה שמהילדים שלך הולכים לעבוד עבודה זרה. ובאמת, מהצאצאים של גרשום הלכו לעבוד עבודה זרה. ומי שעובד עבודה זרה לא יכול להניג את ישראל. דוד המלך. כתוב עליו בתהילים, מזמור לדוד בבורכו מפני אבשלום, בנו.
הבן שלו רודף אחריו, רוצה לרצוח אותו. ורק, רק, רק, רק אחד שקראו לו ואי השם את יוסף, ואי איש מצליח. מה זה איש מצליח? אומרת התורה, איש מצליח זה שאחרי 3,000 שנה אנחנו עומדים בקידוש ומברכים את הילדים שלנו. ישימך אלוקים כאפרים וכמנשה. מי אלה היו? הבנים של יוסף. שלא הייתה ביניהם מחלוקת מעולם. זה איש מצליח. שיש לו ילדים טובים, שלא רבים על הירושה, וליוסף יש הרבה ירושה. הוא המלך של העולם. אומרת התורה, שיוסף נגלה לאחיו, בפרשה כתוב 8 פעמים ויפק. הוא בכה. אמר מנשה לאפרים, למה אבא בוכה? כל השנים אני רואה את אבא בוכה. אמר לו אפרים, כי האחים שלו מכרו אותו. אמר לו אחי היקר, חיבק אותו ואמר לו, נשבע אני שלעולם לא אעשה לך בכך. לעולם. לעולם לא אמכור אותך, בחיים. וככה עד סוף כל הימים, מברכים עם ישראל עד סוף כל הדורות. לא ישימך אלוקים כאברהם, יצחק ויעקב. ישימך אלוקים כמי? כאפרים וכמנשה. למה? לעולם לא רבו. יצאתי מאיזה דרשה, לפני 2 זה היה. אמר לי איזה מישהו, תשמע, מה שדרשת פה עכשיו, תשמע, אני חייב לדבר איתך. מה קרה? אני אומר לו, מה אתה מבוא על כך? לא, לא, רבנו, אתה לא יודע מה אמרת עכשיו. מה קרה? אני אומר לו. אומר לי, אבא שלי נפטר, אנחנו 4 אחים. אחותי עשתה לנו מהלך בירושה. לא ראינו איזה סעיף? 5 מיליון שקל היא לקחה לנו. 5 מיליון לכולנו. אמרתי לו, ולפי מה שאמרתי לך עכשיו, מה אתה חושב? אומר לי, אני לא יודע, אני רק רוצה שיהיה צדק רבנו. אמרתי לו, תדע לך שיהיה צדק, הקדוש ברוך הוא צדיק השם בכל דרכיו. אם יש משהו שהקדוש ברוך הוא מקפיד עליו, זה בין האחים, שלא יהיה מחלוקת. כי כל תיקון העולם הזה, זה תיקון בין האחים. ואני אגיד לך, אין משהו, אומר הרמב״ם בהלכות תשובה, אין משהו שהקדוש ברוך הוא לא מוכל עליו. בן אדם עשה תשובה, התחרט, וידוי, קבלה לעתיד, אני לא חוזר על זה, השם מוכל. ככה אומר הרמב״ם. אתה מתכוון, השם רואה שאתה לא תחזור לזה יותר, הוא מחל לך. אומר הקדוש ברוך הוא, אומר הנביא עמוס, כה אמר אדוני, על 3 פשעי ישראל ועל 4 לא אשיבנו. יש 3 עבירות שהקדוש ברוך הוא שם אותם בסטנדביי. ויש עבירה רביעית שהוא לא מוכל עליה עד היום. אומר השם יתברך, על מוכרם בכסף צדיק ואביון בעבור נעליים. שהאחים מכרו את יוסף בשביל כסף וקנו בזה נעליים. אומר השם יתברך, אני לא מוכל על מי שמוכר את אח שלו בשביל כסף. אתם יודעים מה זה? קשה להגיד את זה, שהשם יתברך לא מוכל על משהו. מחלוקת בין האחים שמלווה אותנו עד היום, שהשם יתברך, השם ירחם, לא מוכל. על מה? על מוכרם בכסף, שמכרו את אח שלהם. לא, מכרו אותו. במה? בעבור נעליים. אתם חושבים שלא פגשתי את הבחור הזה עוד פעם אחרי זה? אחרי 7 חודשים? פגשתי אותו עוד פעם. אומר לי, בוא, בוא, רבנו. ראיתי שהוא מחייך. אמרתי לו, תקשיב, בנפול אויביך, אל תשמח. אל תשמח. תיזהר.
אומר לי, אני לא שמח, אבל כמו שאמרתי לך, אני שמח שהקדוש ברוך הוא עשה צדק. אמרתי לו, מה קרה? אומר לי, תראה, אחותי הצדיקה קיבלה 5,000,000 שקל בירושה. 200,000 שקל היא נתנה לצדקה. צדיקה? אומר לי, צדיקה. כאילו, נו, כמה נשאר? אמרתי לו, 4,800,000. הוא אומר לי, 4,800,000, הבן שלה הפסיד בהימורים על השקל. הקדוש ברוך הוא גילח אותה לגמרי. כי השם יתברך לא מוכל. שאתה מוכר את אח שלך בשביל כסף. על מחלוקת. כמה אתה מדבר עם אנשים. תמחל. תעביר. אל תקפיד. אז הוא אמר לך. תמחל, הקדוש ברוך הוא נקרא מלך עלוב. מלך נעלב. תהיה כמו השם, תמחל, תעביר. אומר הרבי מגרמיזה, יש לנו משיח בן דוד, ויש לנו משיח בן יוסף. ואומר הרבי מגרמיזה, אתה יודע למה יש לנו משיח בן יוסף? איזה זכות זאת שיש גם משיח בן יוסף. למה הוא זכה? אומר הרבי מגרמיזה, בגלל שהוא ויתר לאחים שלו, שמכרו אותו, שזרקו אותו לבור, שמכרו אותו למדיינים, למצרים. ככה אומר הרבי מגרמיזה. יצא יוסף הצדיק ולא הקפיד על האחים שלו, ולא אמר אני אנקום בהם, למרות שהם חשבו שהוא יעשה את זה האחים. אמר להם, יוסף, מה אני, אלוקים אני? מה אני, אני מחליט מי זה? ככה השם רצה, אמר להם, שתמכרו אותי. זה מה זה, אומר הרבי מגרמיזה, הוא זכה לזה שמה? שיוצא ממנו משיח, בן יוסף.